בכל רגע בנסיעה, פוטון פותחת צוהר לעולם מופלא. אנו בפוטון מתקדמים בקצב מסחרר, מונעים על ידי תשוקה בלתי פוסקת לחדשנות ויצירתיות. כחברה הראשונה בסין שמכרה למעלה מ10 מיליון רכבים מסחריים, פוטון היא שם נרדף לאמינות, יעילות וביצועים יוצאי דופן. אנו משלבים טכנולוגיות מתקדמות עם הבנה מעמיקה של צורכי הלקוחות ומספקים פתרונות מקצועיים ומותאמים אישית לכל צורך תחבורתי. לאורך השנים צברנו ניסיון אדיר והפכנו לחלוצה עולמית בתחום כלי הרכב המסחריים. ממרכזי הייצור המתקדמים שלנו ברחבי העולם ועד לשותפויות אסטרטגיות עם גורמים מובילים בתעשייה, פוטון חותרת תמיד להוביל את השינוי. הישגינו פורצי הדרך כוללים קבלת רישיון הרכב המסחרי האוטונומי הראשון בסין, פיתוח טכנולוגיות נהיגה אוטונומיות בטוחות ומתקדמות, יצואנית הרכב המסחרי המובילה בסין, היצע ליין הרכבים המסחריים הרחב והמגוון ביותר בשוק. פוטון היא יותר מחברת רכב, היא חזון של עתיד בר קיימא שבו טכנולוגיה חדשנית פוגשת אחריות סביבתית. עם פוטון, הדרך לעתיד מרתקת מאי פעם. הצטרפו אלינו במסע. Photon. Easy move.